מדיטציה לסוף שבוע. שבת בנוח. שחררו את כל המחשבות. תנשמו עמוק. פעם שנייה לנשום עמוק. ופעם שלישית לנשום עמוק. נספור מ-10 עד 1, ולאט לאט יהיו רגועים ונינוחים יותר. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. כל בסדר. סוף שבוע. תחשבו על השבוע שעבר. איך היה לכם? מה הייתם רוצים לשחרר מהשבוע? מה הפריע לכם? אם יש מישהו שירגיז אתכם, תדמיינו אותו מולכם, דברו אליו. תגידו לו סליחה אם פגעתם בו. תגידו שאתם סולחים לו אם הוא פגע בכם. ותעטפו אותו באור ותשחררו אותו. תנו לו ללכת. אם יש עוד מישהו שהפריע לכם השבוע, גם אותו תשחררו. תחשבו על כל האנשים שהיה לכם קשה איתם השבוע. תנו להם ללכת. תחשבו על סיטואציות, מקרים שהפריעו לכם השבוע גם. תראו אותם מולכם, תעטפו בכדור של אור ותשחררו למעלה למעלה. תאפשרו לכל החוויות הקשות שהיו השבוע לצאת. תנו להם ללכת. תחשבו על הדברים הטובים שהיו לכם השבוע. מה עשה לכם טוב? מי עשה לכם טוב? דמיינו אותם מולכם. תראו את כל השבוע שהיה. תסגרו את השבוע עם אור ואהבה. תחשבו על השבוע הקרוב. מה אתם רוצים? איך אתם רוצים שיהיה השבוע? תדמיינו את התמונה הנעלה ביותר. איך אתם רוצים שיהיה השבוע הקרוב? שיהיה לכם טוב, שתצליחו. שכל הרצונות שלכם יתממשו. תדמיינו את התמונה הנעלה ביותר לשבוע. ותעטפו בכדור של אור ושימו בלב. ושיהיה לכולנו סוף שבוע נפלא.